שלום, אני דוקטור נועה אלבלדה. בחלק הראשון של הסרטון על התפתחות המוח, דיברנו על שלבי ההתפתחות העיקריים בזמן העוברות. היום נראה מה קורה כשהתפתחות המוח לא מתרחשת כהלכה, ונדבר על זה שהמוח שלנו ממשיך להתפתח גם אחרי שאנחנו נולדים. אולי נשמע לכם מוזר שתהליכי ההתפתחות האחרונים של המוח הם דווקא תהליכים של הפחתת כמות הנוירונים והסינפסות. אבל חשוב לזכור שבמוח מה שקובע זה האיכות ולא הכמות. כדי שהרשת המוחית תוכל להתפתח ולתפקד ביעילות, חייבים להיווצר קשרים תקינים בין אזורים. ובהקשר הזה, יותר זה לא בהכרח יותר טוב. למעשה, חושבים היום שתהליך לא מספיק של פירוק סינפסות קשור להיווצרות של הפרעה שנקראת אוטיזם. באמת, מחקרי הדמיה עדכניים מראים שאצל ילדים שסובלים מאוטיזם, יש חיבוריות יתר בין אזורים שונים במוח. עכשיו כבר צריך להיות ברור לכם שתהליך התפתחות המוח הוא תהליך ארוך ומורכב. פגיעה בכל אחד מהשלבים שלו יכולה לפגוע בהתפתחות. למשל, בעיה במיזוג של החומר הגנטי בין הזרעון לבין הביצית יכולה להוביל לתסמונת דאון. חשיפה של העובר לאלכוהול יכולה לפגוע בהתפתחות של נוירונים ולהוביל לתופעות כמו פיגור שכלי או הפרעות קשב וריכוז. וכמו שכבר אמרנו, אם תהליך פירוק הסינפסות לא מתבצע כמו שצריך, אפשר לקבל ילדים שסובלים מאוטיזם. יותר מזה, היום חושבים שגם בעיות פסיכיאטריות שמופיעות רק בבגרות, למשל סכיזופרניה או דיכאון, אלה בעיות שהשורש שלהם הוא בהתפתחות לא תקינה של המוח בזמן העוברות. לשמחתנו, למרות המורכבות האדירה של התהליך הזה, הרוב המכריע של התינוקות נולדים בריאים. בואו נעצור רגע ונחשוב על המשמעות של זה. במשך 9 חודשי ההיריון, לא רק שנוצרים 100 מיליארד תאים במערכת העצבים, אלא הם גם מצליחים להתחבר אחד לשני בצורה מאוד מאוד מסוימת ומתוכננת מראש. יש לנו פה בעצם הצגה ענקית שהשחקנים בה מעולם לא שיחקו את תפקידם לפני כן, ואפילו אין להם במאי שיגיד להם מה לעשות. ובכל זאת, כל אחד מהם משחק את תפקידו להפליא, והתוצאה מוצלחת. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אותי זה מדהים כל פעם מחדש. האם לדעתכם ברגע הלידה המוח שלנו סיים להתפתח? לא ולא. אמנם התהליכים העיקריים כבר הסתיימו, אבל המוח שלנו ימשיך להתפתח ולהשתנות, ותהליכי ההתפתחות הסתיימו סופית אך ורק סביב גיל 20. למשל, יש תהליך שנקרא מיאליניזציה. בתהליך הזה הנוירונים מתכסים במעטה שומני שקוראים לו מיאלין. והמיאלין משפר את היכולת שלהם להוליך אותות חשמליים. התהליך הזה אמנם מתחיל בעוברות, אבל הוא מסתיים רק באזור גיל 20. זוכרים את הסרטון הראשון? שבו דיברנו על התזמורת המוחית שנוצרת מזה שאזורי מוח רבים מתקשרים אחד עם השני ומזינים זה את זה במידע? בעצם מרגע שהתינוק נולד, התזמורת הזאת מתחילה להיווצר. אבל אחד הרגעים המכוננים שלה מתרחש בגיל ההתבגרות. בגיל ההתבגרות, המוח שוב עובר תהליך של גיזום סינפטי, זאת אומרת הפחתה בכמות הסינפסות. והתזמורת המוחית מתארגנת מחדש בצורה יעילה יותר. למעשה, היום אפילו חושבים שבגיל ההתבגרות היא מתפרקת ונבנית מחדש. לכן גיל ההתבגרות הוא תקופה מאוד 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 קריטית בהתפתחות המוח, והרבה הפרעות נפשיות ופסיכיאטריות עלולות להופיע סביב הגיל הזה. גם הפחתת הסינפסות בגיל ההתבגרות וגם הסיום של תהליך המיאליניזציה, אותו תהליך שבו הנוירון מתכסה במעטה שומני שמשפר את יכולת התפקוד שלו, מתרחשים בעיקר באזורים קדמיים של המוח. האזורים האלה קשורים לחשיבה גבוהה ויכולות של ויסות עצמי וויסות רגשי. וזה מסביר למה היכולות האלה מבשילות רק אחרי גיל ההתבגרות. זה גם מסביר למה הגיל הזה מאופיין בשינויים גם קוגניטיביים וגם התנהגותיים כל כך דרמטיים ומשמעותיים. אם התינוק נולד, כשרוב התהליכים ההתפתחותיים העיקריים במוח שלו כבר הושלמו, למה הוא כל כך חסר ישע? למה הוא לא מדבר? למה הוא לא הולך לבד, אוכל לבד, מתלבש לבד? אנחנו נוטים לחשוב שזה רק עניין של זמן ושל תהליכי הבשלה של מערכת העצבים. אבל היום יודעים שזה לא בדיוק ככה. מדובר ביצירה של צוותים ותזמורות במוח. ברגע שהתינוק מתחיל להיחשף לגירויים מבחוץ, אזורים שונים במוח שלו מתחברים. בעצם נוצרות ביניהם סינפסות.
ונוצרים צוותים שאחראים על תפקודים שונים. למשל, כשאזורים מוטוריים, חושיים, רגשיים ומוטיבציוניים פתאום מתחילים לנגן יחד, הילד מצליח להרים את הכפית ולהתחיל לאכול לבד או ללכת לבד. היי נועה. היי. אז בעצם אמרת שהמוח הוא לא סתם מבשיל, אלא בעצם נוצרים צוותים ותזמורות כתוצאה מאינטראקציה עם הסביבה ומגירויים שמגיעים מהסביבה. אז בעצם צריך לדבר על הגירויים שמגיעים מהסביבה. נכון, את מעלה נקודה שהיא מאוד נכונה ומאוד חשובה. בואי ניקח לדוגמה ילד קטן, שמבלה את רוב היום שלו מול האייפד או מול הטלוויזיה, אז הוא מפעיל בעיקר את מערכת הראייה שלו. אולי קצת תפקודי רגש, כמעט בכלל לא את המערכת המוטורית. האם ילד כזה מקבל את אותה סביבת גירויים בריאה כמו ילד אחר שיורד לחצר, משחק עם חבר בדשא או בחול, שנמצא באינטראקציה עם איזשהו הורה שהוא קשוב ומגיב אליו? אני ממש לא בטוחה. בעצם אפשר לשאול אותה שאלה על גיל ההתבגרות, כי אמרת שבגיל ההתבגרות התזמורת בעצם מתפרקת בשביל להיבנות מחדש. אז אני שואלת עצמי, האם ילד, נער או נערה שיושבים עם וואטסאפ או פייסבוק, מקבלים את אותה סביבת גירויים התפתחותית, כמו ילדים שהולכים לתנועת נוער, או משחקים כדורגל מתחת לבניין, או אפילו מבלים עם החברים בקניון כל היום? אלה שאלות מאוד חשובות, ולשמחתנו בשנים האחרונות, חוקרי מוח מתחילים לשאול את השאלות האלה. עוד אין לנו הוכחות חד משמעיות, אבל ממה שאנחנו יודעים על המוח, אני חושבת שכבר אפשר לשער מה הולכות להיות התשובות. ולסיכום, בפעם הבאה שאתם רואים חבורה של בני נוער שמתנהגים בצורה שנראית לכם חסרת אחריות, חסרת רסן, תהיו נחמדים, כי תזכרו שהאזורים הקדמיים במוח שלהם, אתם זוכרים, אלה שאחראים על הוויסות העצמי ועל השליטה, עוד לא סיימו להתפתח. אם ניתן להם את הסביבה המתאימה, הם ילמדו לנתב את המרץ שלהם לדברים חיוביים שכולנו נרוויח מהם. נתראה בסרטון הבא.